מה, איפה אנחנו באמת? בנושא של ההתאהבות. התאהבות, אוקיי. מה אנחנו מדברים? על זה ש... רק שאני מאוהב זה נחווה לי כ... החיים שווה לחיות החיים. אתה מאוהב בהתאהבות עד כלות. כן, מכור לזה. מה האמת? מה האמת? תמיד, אתה יודע, זה סוג של אינסטינקט כזה. מה האמת? מה האמת? מה האמת לגבי מה? לגבי ההתאהבות. לגבי זה באמת חשוב, זה באמת לא חשוב, זה באמת כדאי, לא כדאי. מה זה התאהבות? יש התאהבות. אני לא יודע. אז הנה, אנחנו בודקים את זה עכשיו. אני כאילו לא מבין את השאלה בהקשר לנושא. אוקיי, הבנתי. תסביר את המצב. מה המצב? המצב הוא שכשאני לא מה, ואין לי את מי לאהוב וזה, החיים מרגישים לי חשבי משמעות ורגיל. שיקרת. אמרת, אני לא מאוהב, זה עובדה. אין לי את מי לאהוב, זה לא עובדה, זה פירוש. תגיד, ואני לא מרגיש שיש לי את מי לאהוב. כן, שאין לי בתודעה. אני לא מאוהב, זה תיאור של עובדה. כן. אין לי את מי לאהוב, זה לא עובדה. מה זה אין לי את מי לאהוב? אולי יש לך מה אתה לא יודע. תראה, אני לא מאוהב... מה? אם אני לא יודע, אז לא. לא, זה אומר שאתה לא יודע את מי יש לך לאהוב. שאני כרגע בחיים, תראה, אני לא מאוהב זה עובדה. אני לא מאוהב, עובדה. כן. אין לי את מי לאהוב, זה לא עובדה. נכון. זה אני לא יודע את מי יש לי לאהוב. כן. או אני לא יודע האם יש לי מישהו לאהוב. מה יותר מדויק? תמיד את הבדל? כן. כי האמת היא שתמיד יש לך את מי לאהוב, את עצמך, את העולם, את החיים, את יכולת מאוהב, ותמיד זה לא האמת. להגיד אני לא מאוהב, ואני מבין, אני לא חווה אהבה, קוראים לזה אני לא מאוהב. אין משהו שאני אוהב אותו, יותר מדי. כן. זה נקרא לא מאוהב. אין לי את מי לאהוב, אין דבר כזה לך את מי לאהוב, תמיד יש לך את מי לאהוב. את עצמך, את העבודה שלך, את היצירות שאתה יוצר, את העולם באופן כללי. בחוויה שלי אני לא בוחר, כאילו אני לא יכול לבחור את מי לאהוב, אלא זה משהו שקורה מבחוץ. אתה מבין מה אני אומר? אין משהו שגורם לך להתאהב בו? כן. אוקיי. אוקיי, אז בוא תמשיך, אז. ורק כאשר יש... מה האמת? עזוב, מה האמת? נו, בוא, מה האמת? מה האמת? עשית עכשיו יצירת אמנות. כן. בסדר? יצירה. כן. עשית עכשיו, פגשת מולך בחורה מלכת זה. בסדר? כן. יפה. מי גורם לך להתאהב? הבחורה. יותר מהיצירה שיצרת. למה? מה האמת? מה האמת? למה? למה? אתה לא זוכר שאמרתי לך, למה אני עומד ככה? למה ככה? אתה זוכר את התרגיל הזה? כן. יפה. למה אתה אוהב אותה? מה יש בה? שהיא... נחזור עוד אלף פעם. שהיא מאשרת אותי. אתה לא אוהב אותה בכלל, אתה אוהב את התחושה שיש לך מזה שאתה חושב שהיא רוצה אותך. זה בכלל לא קשור אליה. נכון. תראה, אם היא תרצה אותי, אז אני חושב שזה אומר לי שאני ככה וככה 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 וככה, ואני רוצה להיות ככה וככה וככה, ולכן אני אוהב אותה. אבל מה זה קשור אליה בכלל? זה קשור, אבל זה לא היא. כן. זה כאילו ממרכז אותי את ה... כאילו שאנחנו ביחד, נאמר, אין לי מישהי כזאת, אבל שאנחנו ביחד, אני כל כך נוכח, אני כל כך כאן, זה האינטימיות שחקרתי אותה טיפה, אתה תמיד כאן, גם כשאתה סובל אתה כאן. גם כשאתה בדיכאון אתה כאן. מנטלית, אני לא בחלומות, אני לא ב... אלא אני נוכח... אתה מתכוון לומר שכשאתה בסיטואציה אינטימית עם זה, אתה כאילו חווה סוג של חיבור לכאן ועכשיו. נכון. קוראים לזה, אני לא מוטרד ממה שהיה או ממה שיהיה. זאת אומרת שמה שאתה רוצה זה לא להיות מוטרד ממה שהיה או ממה שיהיה. בהחלט. זהו. נכון. יפה. וזאת המשמעות ההתאהבות הזאת שלי? לא, בהיבט הזה. כן. אחד מהדברים שיש בהתאהבות, שכשאתה אוהב, אתה לא מוטרד לא ממה שהיה ולא ממה שהיא. אתה כאילו חופשי להסתכל על הקיר וליהנות ממנו, בלי להיות מוטרד מהצבע שלו, או ככל שאתה יותר אוהב, ככה פחות מטרידים אותך. יש לי איזה סרט פנימי שמאכיל אותי כמה היא נפלא, כמה זה עתיד ועודי הולך להיות לנו. זה גם מאכיל אותי ברגשות חיוביים ו... אם אני יושב מול הקיר, אתה מבין? כלומר, אם יש לי את הידיעה שזה, שנייה קיבלתי מן ה-SMS, סתם טקסט כתוב.
פתאום רגשות, תחושות, ואני פנטזיות ורודות. אחד הדברים הכי קשה לאנשים לפצח, זה את חוויית ההתאהבות הזאת. מה זו לך לפצח את חוויית ההתאהבות? למה אני אוהב אותך? או למה אני רוצה לאהוב אותך? או למה אני רוצה שיתאהב אותי? למה? מה יש מאחורה? כשהיית ילד בגיל שנה, זה לא עניין אותך אם היא שולחת לך אס-אמס או 100 אס-אמסים, ומבחינתך היא הציקה לך אפילו, אמרו לך, אתה צריך לשבת ליד הבחורה הזאת כל חייך, היית אומר, אני בשום פנים אפילו לא רוצה את זה, אני רוצה ללכת לשחק בחול, אל תבלבל לי את המוח. משהו בראש שלך השתנה. אוקיי, אני לא יודע מה השתנה. בוא תנסה להבין מה עובר לך בראש, מה עובר לך בראש. כשאתה רואה את הבחורה, מה... אגב, אני לא מסכים עם זה לגמרי, לדעתי גם בגיל שנה, הבן אדם הזה זה האמא נגיד, או מה... בגיל אפס. גם בגיל אפס. כן, בגיל אפס הוא רוצה את האמא שלו, אם הוא לא מרוצה שיש לך שלוש אמאות, היה אכפת לו? אם ילד קטן, אתה תביא לו רובוט שיאכיל אותו, זה משנה לו? אז יגידו שהוא, אז המחקרים יגידו, אז המחקרים שיגידו מה שהם רוצים, הילד הזה יצא בריא בנפשו, לא תהיה לו חרדת נטישה, הוא לא ידע שאפשר למטוש אותו, הוא יתחיל לקחת אחריות על החיים שלו, הוא לא יגיד כל דבר אם יש לי תעזור לי, יצא ילד בריא בנפשו וחזק ואמיץ. אז מה עם העניין של מגע וחיבוק שתינוק, אתה יודע, כל הדברים האלה, אין לזה משמעות. יש משמעות, אבל יש גם חסרונות. כל דבר יש לו משמעות, אבל יש יתרונות וחסרונות. תחושה של שייכות, תחושה כזאת, תחושה כזאת. נכון. אבל פה נניח שמגיל אפס אתה רוצה אהבה. נניח. למה? מה יש מאחורה? זה מפחית חרדות. גם בגיל אפס. אני חושב. למה? למה? כי כאילו אתה מרגיש עטוף. תגיד לי. מגינים עליך. מה קורה איתך? מה? אתה רוצה להבין? אני רוצה להבין. למה אתה רוצה את הבחורה? מה אתה רוצה? מה זה? מה זה בחורה? בחורה זה חומר. חומר, צורה, שעשוי מאור ועצמות, קונים כזה במינימרקט, עושים על האש, במקרה עכשיו עם כבד, תפה, יש לו שיער וצבע כזה, זה מה אתה רוצה ממנה? מה אתה רוצה ממנה? מה יש לך איתה? תחושת ערך. יפה, אז אתה לא רוצה אותה, אתה רוצה תחושת ערך. כן. אז אתה מבין? תתחיל לזה מסודר, מה אתה קופץ, אתה רוצה את הבחורה, מה יש לך עם הבחורה בכלל? אוקיי. אתה אומר, לא, אבל זה כאילו כמו טריפל. זה כאילו כמו עסקת חבילה, אם אתה לוקח אותה, אתה מקבל תחושת ערך, מקבל זה, מקבל זה, מקבל זה. כן, אבל לפעמים הרבה יותר זול לקנות, אתה יודע, בנפרד, מאשר לקנות את העסקת חבילה. כי העסקת חבילה לפעמים היא עולה יותר ריקה, מאשר אם אתה קונה כל מוצר בנפרד. נכון, ויהיה לך חסרונות לו. יש גם עלויות תחזוקה. נכון. אוקיי. חוץ מזה, אם אתה בן אדם רציני, אתה אמור להגיע למצב שאתה טוב לך מבפנים, שאתה לא צריך אותה. זה הרעיון. עוד פעם, אתה יכול לרצות אותה, אבל אתה לא צריך אותה. כן. אתה לא מחויב, זה אפשרי. זה לא מחויב, זה אפשרי. כן. ואיך עושים את זה? על ידי שאתה יושב עם עצמך. בודק מה המהות של ה... למה אני רוצה את הבחורה? כן. ולמה חשוב לי שהיא תראה X? יש לך עדפה באיך היא תראה? כן. יפה. למה חשוב לך שהיא תראה? איך אתה רוצה שהיא תראה דומה? סקסית. ולמה חשוב לך שיותר סקסית? ומה זה אומר סקסית בעיניך? צבע שיער יש לך עדיפה? מה אתה רוצה? טורקיז. טורקיז, תלוי באיזה יום. לא, זה תלוי באיזה יום. יום אחד אני רוצה, אמרה. למה, מה מייצג עבורי צבע שיער X? אין לי עדיפה צבע שיער. מה מייצג עבורי צבע שיער X? מה מייצג עבורי צורת שיער? למה צורת שיער כזאת אני רוצה יותר וצורת שיער כזאת אני רוצה פחות? למה חזה ככה אני רוצה וזה ככה לא? למה אני רוצה שתהיה לה השכלה כזאת ולא השכלה אחרת? למה? מה מייצג? כל פרט מייצג משהו. כל פרט מייצג משהו. תראה, יש לי איזה תיאוריה בנושא. לא תיאוריה. לא, מתקשר, בול. עכשיו אני אומר לך, קח תוכנת מחשב, אתה יכול לייצר בחורה, אתה מקבל אותה, אבל רק אחת אתה צריך לייצר. זאת אומרת, אתה לא יכול לקבל כמה. אחד, תייצר, קיבלת. מה שביקשת, קיבלת. היית בוחר לי בסוף שיער מסוים, גובה מסוים, משפחה מסוימת, השכלה מסוימת, אופי מסוימת, יפה, יפה. למה אני רוצה דווקא את האופי הזה? למה אני מעדיף את זה? יש משהו מאחורה. נכון. זה מחבר אותי ל... כי אם יש לה אופי כזה ואני איתה, זה אומר שככה, ואם יש לה אופי כזה ואני איתה, זה אומר שככה. לא רק אומר, נגיד אני רוצה שהיא תבין אותי, אני רוצה שהיא תבין אותי, שהיא תבין על מה אני מדבר, האופי שלה דומה לשם. ולמה אתה רוצה? הנה, עוד פעם מזה.
יש אני רוצה שהיא תבין אותי, ויש אני רוצה שיהיה לה אופי כזה וכזה, כי אני חושב שאם יהיה לה אופי כזה וכזה היא תבין אותי. תבין אותי ואז אני אבין את עצמי. מצד שני יכול להיות שאם יהיה לה אופי כמו שלך היא גם לא תבין אותך, כי גם אתה לא מבין את עצמך. אולי צריך שיהיה לה אופי אחר כדי שהיא תבין אותך. זה יכול להיות. אבל זה לא אני רוצה, אבל זה לא אני רוצה שיהיה לה אופי כמו שלי, זה אני רוצה שהיא תבין אותי. נכון. ולמה אתה רוצה שהיא תבין אותך? אם היא תבין אותי, אז אני אבין אותי. לא, אם היא תבין אותי, אז כשהיא תגיד לך שהיא אוהבת אותך, אז זה יותר אמיתי, כי היא אומרת לי שאוהבת אותי אחרי שהיא מבינה אותי, לא לפני. יש, היא אמרה שאוהבת אותי כי היא לא מבינה עד כמה אני מתוסבך, ויש, היא אמרה שהיא אוהבת אותי אחרי שהיא מבינה כמה אני מתוסבך, היא עוד אוהבת אותי. נכון. ולמה אתה חשוב לך שהיא תבין אותך? כדי שהחסרונות שלי, שזה כאילו... למה חשוב לך שהיא תבין אותך? כי אם היא מבינה אותי, והיא אף על פי כן רוצה אותי, אז היא באמת רוצה אותי. ולמה חשוב לך שהיא באמת תרצה אותך? כי אם היא באמת רוצה אותי, אז וואלה, היא באמת חושבת שאני טוב. אם היא באמת חושבת שאני טוב, אז אני באמת חושבת שאני טוב, אז אני באמת רוצה את עצמי. נכון. למה אני לא רוצה את עצמי? בגלל החסרונות. יש לי חסרונות. ומה האמת? שמבחינה אובייקטיבית אין לי חסרונות. אם אתה מגיע לקטע הזה של מבחינה אובייקטיבית אין לי חסרונות, קיבלת פטור. כן. עכשיו אתה יכול לשחק למה שאתה רוצה. כי החסרונות זה יתרונות, זה כאילו אותו דבר. מבחינה אובייקטיבית אין שום, אין אפשרות לדעת שום דבר, ולכן אין לך שום חסרונות. אוקיי. תן סיכום, תן סיכום של זה. תקשיב, עושים את זה עוד פעם ועוד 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 פעם. אני אומר לך מה נקודת העצירה, יש נקודת עצירה. באופן אובייקטיבי, אני לא יודע כלום, ואז סיימת את המשחק. הבנתי. תסביר את המהלך. שבחורה היא בעצם כמו מוצר או כמו כל דבר שאני רוצה. ישות. משהו שאני רוצה, ושאני עניין לחקור את השורש של הרצון הזה, ואז אני מחובר לאמת, לאמת יותר. של מה אני רוצה באמת, והיא רק היא המניפולציה, היא הדרך שבה אני מנסה להשתמש בה כדי להשיג את השורש בעצם. ואז כשמחובר לשורש, אז אני יכול להשיג אותו. בשלב ראשון, כדי להיות מחובר לשורש, לשאול למה, למה, למה. זה בעצם לזכור שאתה מחפש את השורש ולא אותה. עכשיו אני אומר לך, שאם אתה תהיה בחור רציני, יבוא יום, שאתה תגיד שאחד הדברים הכי טובים שקרו לך זה ש... שלא היה לי, שנחסך ממני, כן. שמה נחסך ממך? הצורה, הבחור... כי בזכות זה חיפשת את המקורי, כי לא היה לך ברירה. כי אם היו תוקעים אותך בגיל 16 עם איזה מישהי, לא היית, היית נשאר נכה עד סוף חייך. כן, הייתי... היית נשאר נכה עד סוף חייך. הייתי גם, נכון. כי לא היית צריך, לא היית רעב, לא היית צריך ללכת לעבוד, להביא אוכל. נכון. אוקיי. בקיצור, תשתמש בזה כמינוף. בסדר.